תושבי הכפרים הדרוזים בגליל זכו הבוקר להשכמה מוקדמת. כשאומרים מסע קומטה חושבים בדרך כלל על צעידה ממושכת בשטח, אבל כשזה מגיע לגדוד הדרוזי, גדוד חרב, המסע עובר בין בתי החיילים. ככה אנחנו אומרים לנוער הזה שאנחנו הולכים בכפרים שלכם, מחזקים אתכם עם המשפחות, עם העדה, מחזקים אתכם חזק. 85% מבני העדה הדרוזית מתגייסים לצבא. מחציתם מגיעים בסופו של דבר לגדוד חרב. השאלה הגדולה היא מה קורה כשהם משתחררים ומגיעים לכפרים, שבהם לא פעם נגמר השוויון. חייבים לתת כל מה שיש לנו למדינה, צריך לתת הכל, לעשות את 3 שנים כמו שצריך, ואחרי זה ללכת ללמוד ולהתפתח בחוץ. ואילו כדי לחזק את הנאמנות שאינה מובנת מאליה, מצאנו בין החיילים את פאדי. איך היה קשה לעשות מסע קומטה, בגלל שאתה מברזיל ואתה לא מכיר את הכפרים הדרוזים ואתה מכיר את כל החבר'ה מכל הכפרים פה. הוריו היגרו לפני שנים מחורפיש לברזיל, והוא למרות שנולד וחי כברזילאי, העדיף במקום לרבוץ בחופים האקזוטיים, לרוץ על הגבעות כחייל בודד. عندي قرايب جيت كل ولاد عمي عملوا جيش ولسه انا عم بعمل جيش. אני מקווה, בזכות פאדי, ההורים שלו יחזרו לארץ. אני רוצה להשאיר אותו פה ושההורים שלו יחזרו לארץ. מתחת להוואי מסתתר מאמץ של חיילים דרוזים שימשיכו להתאמן במתאר לבנוני. בצהל לא שוכחים שזה היה הגדוד היחיד שבמלחמת לבנון השנייה עמד בכל היעדים עם 0 נפגעים.